רותם סלע פה עם בעלה, ואייל קיציס שבא לבד בלי טלי, יעל גולדמן מפורסמים. הרעיון שאנחנו כאנשים נחותים יותר, פחות מעניינים, פחות חשובים מאנשים אחרים. אבל איך זה התחיל? מי היה המפורסם הראשון בעולם? אני מנסה לעשות וידאו. אנחנו חוזרים בזמן למפורסם הראשון בעולם. כל כך מפורסם שאנשים אפילו לא מחשיבים את הזמן לפני שהוא נולד. אני מדבר כמובן על שר החוץ ישראל כץ. אני מדבר כמובן על ישו. אנשים כל כך אהבו את ישו פעם, הוא היה the talk of the town. אנשים היו מעלעלים בירחונים שלהם, Oh my God, סטפני, ישו ואני משתמשים באותו שמפו. ואז ישו מת בשביל החטאים של סטפני, וכולם היו מאוד עצובים. הם חיפשו מישהו שימלא את החלל שישו השאיר אחריו. מישהו להעריץ. היו להם כל מיני סלבים לאורך השנים, כמו ון גוך. אבל ון גוך לא ידע שהוא מפורסם עד שהוא כבר היה בן 40. אך למרבה הצער, הוא מת בגיל 37. ועד היום אף אחד לא יודע איפה אוזן ימין שלו. ציר זמן, פירמידות, מה שמביא אותנו להיום. היום אנשים לא צריכים להיות מיוחדים בשביל להפוך להיות מפורסמים. רק מכוונים פלאפון לפרצוף ומצלמים. וואו, כמה למדתי היום. עכשיו אני יודע מה אני צריך לעשות על מנת להיות מפורסם. אדוני, אתה הולך להזמין משהו היום? אל תפני אליי בכלל, את לא רואה שאני מפורסם?